אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שניים מי יודע, שניים אני יודע, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שלושה מי יודע, שלושה אני יודע, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. ארבע אני יודע, ארבע אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה מי יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה מי יודע, שישה אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שבעה אני יודע, שבעה אני יודע, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שמונה מי יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. תשעה מי יודע, תשעה אני יודע, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה מי יודע, עשרה אני יודע, עשרה דבריה, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 11 מי יודע,
אני יודע, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אהבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 12 מי יודע, 12 אני יודע, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אהבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13 מי יודע, 13 אני יודע, 13 מדיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה,